ערב טוב, אני חווה אריאל אסולין ואיתכם היום בעדכון מיוחד ובעדכון מיוחד. רואים במזג האוויר קיצוני, יש סופות שלג. סופות שלג, כן. רואים במזג האוויר קיצוני עם סופות רעמים וסופות. לפי המודל האירופאי לטווח ארוך וגם הים חם מאוד, נשבע באף של כל הזמנים במצוף חדרה, כן, מצוף חדרה, וכן, וגם בסוף הקיץ ומתחילת ספטמבר עד סוף נובמבר יהיו אירועים מזג האוויר קיצוניים, סופות רעמים חריפות, מערכת החברת חריפים, סופות גשמים חריפות, הצפות חריפות ושאיפות חריפות וסופות חריפות. פיגרום זה אוויר קר. פיגרום זה אוויר קר. פיגרום זה אוויר קר. וכזה, מזג אוויר קיצוניים בדרך, סופות רעמים בערד והצפות. אז ערב טוב.